מה הטעות הכלכלית הכי גדולה שישראלי הממוצע עושה, לדעתך? אני חושב שהטעות הכלכלית הכי גדולה שעושים, זה לא לדעת ולא ללמוד מה זה כסף. וזה בעצם סוג של, אתה יודע, מותרות שלי יש היום, אחרי ששאלתי את השאלה הזאת לפני קצת פחות מעשור, אבל אני חושב שהעיסוק הזה של שעתיים, שלוש, יום אחד, במהות של מה זה בכלל כסף, מה זה הדבר הזה שאנחנו מקדישים 70% מהחיים שלנו כדי לעבוד, כדי להשיג אותו, כדי להשתמש בו לפנאי שלנו, שזה 30% מהזמן, מינוס השינה. כן. אני חושב שזה צריך להיות הדבר המרכזי שאנשים צריכים לתקן, ושמשם תגיע גם ההבנה של איך כסף עובד היום. למה הכסף הזה לא פועל לטובתנו במהות שלו, וברמת החוק שלו. ואז השינוי מיינדסט שמגיע עם זה, השינוי פרספקטיבה על איך אני יוצא מהמרוץ הזה, מהמרוץ שאני לא סוגר את החודש, מהמרוץ שאני לא מצליח ליצור חיסכון שיספיק לי לקנות את הבית, או לטוס לחופשה שאני רוצה, או לפנק את המשפחה שלי ולהעלות את רמת החיים. אני חושב שהשינוי מיינדסט שנובע מלמידת מה זה כסף, זו הטעות הגדולה ביותר. זאת אומרת, הבורות. נכון. אז אוקיי, קודם כל, לפני שאני אכנס לדברים האלה שאתה אומר, זה ממש מעניין, ויש עוד הרבה שאני רוצה לגעת בו, אני רק אציג אותך ברשותך. אתה בעצם בן סמוכה, אתה מומחה קריפטו, והתנהלות פיננסית למעשה. כן, אני בעיקר נמצא כמובן בתחום הקריפטו, אני נחשב בין הדמויות המשפיעות בישראל בתחום, גם עם המכללה שלי, גם עם גוף התוכן שלי. הוזמנתי לדבר גם בכנס הביטקוין הגדול בעולם, אני מייעץ לחברות גדולות, לרגולטורים ועוד ועוד ועוד. אני יותר משקיע מקרו גם, ומאוד מאוד מעורה בגיאופוליטיקה, אז לשמחתי ולצערי בו זמנית, הייתי במקומות שבהם חזיתי מראש אירועים גיאופוליטיים, כמו המלחמה בישראל, כמו המלחמה באוקראינה ואחרות, וזה לשמחתי, כי אם זה כבר קורה, אז might as well make money out of it. וואו, אוקיי, טוב, מרתק בטירוף. אני כן אשמח לשאול, בעצם, האם לדעתך הכסף של ישראלים, אתה יודע, איך שאתה תיארת את כל הדברים, כולל המבט העל והכל, כשהוא יושב בבנק, האם הכסף שלנו בטוח בבנק? אני רואה את הכסף שלנו, את השקל, את הדולר, את היורו, בתור קוביית קרח נמסה. שזה אומר שכשזה יושב בבנק, או כשזה יושב במזומן בכיס, כוח הקנייה מדקה לדקה, משעה לשעה, מיום ליום, הולך ונשחק. אז ה-100 שקלים שהיום אני מחזיק בבנק, שנה הבאה הולכים לקנות לי 98 שקלים, שווי מוצרים ושירותים, ואז 95 וכו' וכו' וכו'. וזה אגב רק לפי המדדים הרשמיים של האינפלציה, של עליית המחירים. המדדים האלטרנטיביים משקפים תמונה הרבה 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 יותר גרועה. אז בטוח ברמת האם ה-100 שקלים שלי אני אוכל למשוך 100 שקלים? כן. האם ה-100 שקלים שאני אמשוך, כשאני אמשוך אותם, יקנו לי את מה שאותם 100 שקלים מאז קנו? זה לא. הבנתי, אז גם יש את האובדן ערך שקורה בתוך הבנק. נכון. אבל האם למעשה יש גם את המעבר שאנחנו נמצאים לקראתו של שקל דיגיטלי, כל מיני תהליכים שקורים עם הכסף בתוך הבנק, האם יש דרכים יותר טובות לשמור את הכסף מאשר לשים אותו בבנק? התשובה היא שבסוף הכל בחיים זה טרייד-אוף. הכל זה פשרות. ומה שקרה זה שמעידן האינטרנט במיוחד, אבל גם מהפכת הבנקאות עוד לפני כן, זה שאנחנו לאט לאט בפשרות ויתרנו יותר על החופש, על הפרטיות, על כל מה כמעט כל מה שמוגדר כזכויות אזרח בסיסיות במדינה דמוקרטית. היום אתה תנסה להעביר סכום כסף גדול מהבנק, אתה תקבל טלפון, איך אתה מעז להשתמש בכסף שלך בלי לדבר איתי קודם לכן. שים לב לניסוחים, זה הכסף שלך, אבל אתה צריך אישור. בין אם זה לקנות קריפטו ובין אם זה לקנות משהו אחר. אתה לא תוכל למשוך עכשיו 50,000 שקל בבת אחת כדי לקנות רכב. למה? כי אתה עבריין עד שהוכחת אחרת. ומכאן הפרספקטיבה שלי, כן, זה בטוח מבחינת שאם הבנק קורס, אז הממשלה, שזה כסף הציבור והדפסת הכסף על חשבון הציבור, יצילו את אותו בנק, אז לכאורה אני אקבל את הסכום הנומינלי, המספרי שרשום לי. אבל בפועל, אני מאמין בהחזקה עצמית של ערך. אני חושב שהמציאות שבה אנחנו חיים היום, של מציאות כסף משתנה, בין אם זה הדיגיטליזציה של מאחורי הקלעים, בין אם זה התהליכים הגלובליים שקורים. אתה יודע, אנחנו רואים את מתכת הזהב, הבוקר חוצה את $5,500 לאונקייה. זה
מעטים מאוד בעולם מבינים עד כמה זה דברים דרמטיים שקורים אחת לעשורים. תסביר לנו בבקשה את הדרמטיות של הדבר הזה. הזהב הוא כסף כבר 6,000 פלוס שנה. זו למעשה זה סוג כסף הסחורות המאומץ ביותר, וזה גם מדהים לגלות ככל שאני לומד יותר על ההיסטוריה של הזהב, שהוא מאומץ ככסף במקומות שונים, בתרבויות שונות ובו זמנית. התכונות של הזהב שאפשרו לו להיות מאומץ ככסף בצורה הזאת, זה בעיקר הנדירות הטבעית שלו. אי אפשר להדפיס ממנו כמה שרוצים. יחד עם כל מיני תכונות של קל להמיס אותו, להתיך אותו למטבעות וכו', זה והצבע היפה שלו, הפך אותו לסוג של סמל לכוח, משהו שיוצר איזשהו ביקוש טבעי לרצות להחזיק בו, וכתוצאה, לאמץ אותו בתור הכסף הטוב ביותר. ב-400 שנה האחרונות חווינו כמה וכמה תקופות שנקראות תקן הזהב. מה זה תקן הזהב? אתה נגיד ממשלה או בנק פרטי, אתה מנפיק שטרות נייר. השטרות נייר האלה הן לא סתם מספר, הם חוב. הם חוב של הבנק אליך, שהוא מחזיק זהב בכספת, ושבכל רגע נתון תבוא עם השטר, ותקבל את השווי של הזהב שנמצא בכספת. ההבטחה הזאת הופרה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. אותו מבנה מנגנון תמריצים חזר על עצמו, בנקים הדפיסו הרבה יותר שטרות, וכולל ממשלות, הדפיסו הרבה יותר שטרות מאשר זהב שהיה בכספות. הציבור מתישהו הבין את זה, בדרך כלל ביחד עם משבר כלכלי, רץ עם שטרות חסרות הערך לבנק, תביאו לי את הערך האמיתי, תביאו לי את מה שאתם חייבים לי, תביאו את הכסף שלי שזה הזהב, וכמובן אמרו להם, בסה, מצטערים, במקרה הטוב תקבל 10 סנט על כל דולר, 5 סנט על כל דולר, וזו פשיטת רגל אמיתית. מ-1971 התנתקנו לחלוטין מתקן הזהב, וזה אומר שהכסף הממשלתי כיום, המרכזי ביותר שהוא הדולר, אבל גם היורו, היואן הסיני, היין היפני, השקל הישראלי, אף אחד מהם לא מגובה בכלום פרט לאמון. אמון שלנו במוסדות הממשל שימשיכו להיות אמינים ויציבים וכולי, ובגלל זה אנחנו משתמשים בכסף הזה. כי מגיל מוקדם לא מספרים לנו שככה זה עובד, ואומרים לנו בזה אתה תשתמש, ומחייבים אותנו בחוק לשלם עם זה מיסים. אז גם אם הרווחתי את ההון שלי בביטקוין, אני אהיה חייב להמיר את החלק היחסי של תשלום המס לשקל, בכך אני יוצר ביקוש, במובן מסוים אני אטען פיקטיבי לשקל, רק כדי לשלם את המיסים, וזה הדרך שבה המערכת עובדת היום. כן. עכשיו, המערכת הזאת עבדה בעיקר לארצות הברית. ארצות הברית היא מנפיקת הדולר, היא זאת שיכולה לשלוט בכסף של כל העולם, כי זה מטבע הרזרבה העולמי, גם לאמצעי תשלום, איתו משלמים חשבוניות והכל, וגם לרזרבה, איפה רוב העולם מעדיף להחזיק את ההון שלו, בדולר או בנכסים דולרים. אבל ארצות הברית, ב-50 שנה האחרונות, גם השתמשה בכוח הזה בצורה לא פרופורציונלית, שזה אומר שהיא הטילה סנקציות על מדינות, על גופים שפעלו שלא לרוח עיניה, זאת אומרת, לפי איך שהיא החליטה שככה הסדר העולמי צריך להתקיים, אז לא תקשיב לי, כולל אגב חוקים של הומופוביה, לצורך העניין. אם עכשיו מדינה באפריקה לא רצתה להעביר חוקים שיאפשרו להומואים, לקהילה הלהט"בית להתחתן, במקרה כזה ארצות הברית מטילה עליה סנקציות. זה כוח בלתי נתפס. כן. ב-15 שנה האחרונות אנחנו עדים למגמה, בעיקר ברוסיה ובסין, של הפחתת התלות בדולר. המגמה הזאת מאז הורחבה בצורה דרמטית מאוד, לא רק למדינות בריקס, שזה ברזיל, רוסיה, הודו, סין ודרום אפריקה, אלא ליותר מ-40 מדינות שהצטרפו לאותו גוש סחר, שנהיה כבר הרבה יותר מגוש סחר, יש כבר הסכמים צבאיים ובריתות ועוד דברים נוספים שקורים שם. כל המדינות האלה, על סטרואידים, בורחים מהדולר. וזה לא דבר שקל לעשות, כי רוב הסחר בעולם מתבצע בדולר. אז הם בו זמנית יוצרים תשתיות תשלומים שמגובות בזהב. לדוגמה, יש לך בסינגפור, בדוביי ובהונג קונג, בנקים, שכל המדינות שהרגע ציינתי מחזיקים חשבונות בנק וכספות באותם בנקים, ונניח ועכשיו רוסיה מוכרת מיליארד דולר שווי רובל לסין. סין משלמת לה ביואן, ההפרשים, מה שנשאר בבין לבין, מומר לזהב ועובר פיזית בין הכספות באותו בנק, וככה הם יודעים שהם יכולים לבצע את ההתחשבנות בזהב
ולהתנתק מהדולר. אז הם משלמים אחד לשני, כל אחד במטבע המקומי. אני כרוסיה משלם לך כסין ברובל, אתה כסין משלם לי ביואן, אבל את ההפרש לשער חליפין אנחנו ממירים לזהב, ואז אנחנו לא תלויים אחד בשני, וזה מה שקורה בעולם של חוסר אמון. מה שאנחנו, אם אני מחזיר את זה חזרה לזהב, הזהב מאפשר את אותה בריחה. למה? כי זה נכס שלא תלוי באף צד שלישי. זה נכס שאתה יכול לאמת אותו בעצמך שהוא אותנטי, שהוא טהור, מה שנקרא בשפה המקצועית, ואתה יכול להחזיק אותו בלי שום סיכון של צד שלישי. וזה בדיוק מה שהם רוצים. וזה גם למה ביטקוין, כמובן שתכף נדבר על זה, נכנס למשוואה. אז הנסיקה הזאת בזהב, שהיא נסיקה היסטורית, שלא ראינו כאלה תנועות משנות ה-70 המאוחרות, זה נסיקה שמעידה על חוסר סדר במערכת הכסף העולמית. חוסר אמון במערכת הכסף העולמית. כן, אוקיי, מיליארד שאלות. אוקיי, אז קודם כל מרחף מעל זה משהו שאני הייתי שמח, כי קריסת הבנקים של 2008 נראה לי מאוד מתארת את כל מה שתיארת של איך בעצם זה עובד ומה קורה שם. זה אחלה דרך להבין אולי את כל העניין. והעניין של קריפטו, ובעצם איך אתה מתנהל מול הדבר הזה, אני אשמח להבין, ומה החומרה של הדבר הזה שאתה אומר, מבחינת איפה לשים את הכסף ואיפה כדאי להתנהל, כי באמת נשמע פה קריסה, ומה בנוגע לבועה. שמדברים עליה, של השנים הקרובות, סביב AI, וכמה שזה בעצם עומד אולי לשנות את פני הכלכלה. כן. כל הדברים האלה, מה אתה יכול להגיד? אז תראה, העמדה שלי קצת שונה בסוף בפרספקטיבה שלי. אני המון שנים צולל לתוך מה שנקרא The End Game. מה זה The End Game? The End Game זה סדרת פודקאסטים, אגב, שאתה מאוד תאהב, של משקיע מוכר בשם גרנט וויליאמס. כן, זה גם סרט מאוד מפורסם של... גם, נכון. ובסדרה הזאת בעצם יש הנחת מוצא. והנחת מוצא היא שמערכת הכסף, כמו שאנחנו מכירים אותה, קורסת. מגיעה לסיומה. עכשיו, קריסה יכולה לקרות בשנה. ראינו הרבה מאוד מדינות ספציפית שבהן זה קורה, ויכולה לקרות גם על פני עשורים. כשהפאונד הבריטי, בעצם בריטניה הייתה האימפריה השולטת במשך למעלה מ-100 שנה. הפאונד הבריטי היה מטבע הרזרבה העולמי. המעבר בין הפאונד הבריטי לדולר האמריקאי היה מעבר של יותר מ-30 שנה, שהתחיל בעצם ממלחמת העולם הראשונה, ונסתיים בסוף מלחמת העולם השנייה. אני חושב שאנחנו נמצאים בבועה של הכל. לא רק בבועה של ה-AI, לא רק בבועה של הקריפטו, שקיימת בסקטורים ספציפיים בתוך הקריפטו, לא רק בבועה של מניות טכנולוגיה באופן כללי, או של נדל"ן, אלא בבועה של הכל. מה זה בועה? בועה זה בעצם מצב שבו הציבור מעריך ביתר את הערך הפונדמנטלי, את הערך הכלכלי, שמוצר, שנכס, שמניה מספקים לו. 2008 זה ממש עניין הדיור, היה בועה. אז שם היה בועה ספציפית באלמנטים מסוימים של דיור. כן, זה הגיע גם לעם, זה התחיל מלמטה, אבל זה לא היה הדבר היחיד ב-2008. יש לזה גם, מהזווית של ניהול כסף, יש לזה גם הרבה משמעויות אחרות. בועה למשל יכול להיות, אם ניקח את ביטקוין כדוגמה. לביטקוין היו כמה וכמה בועות בדרך שלו. ב-2011 הוא טס ל$30 למטבע, מדולר, ובאותה שנה קרס ל$2 חזרה. מה קרה שם? זאת הייתה בועה, כי כשהוא טס ל$30, אנשים חשבו שיש לו הרבה יותר יכולות ממה שיש לו, אבל הוא היה פחות תואם עדיין את השימוש היומיומי באינטרנט וכו'. אז הוא קרס ל$2 כדי להחזיר חזרה את הערך ואת המחיר לאיזון. על אותו משקל 2017, אם אני קופץ קדימה. זו הייתה הפעם הראשונה שביטקוין באמת הגיע למיינסטרים, ראינו תורים בכספומטים, טירוף, כולם חשבו שהם יוכלו להיות מיליונרים, רק מלקנות ביטקוין ולמכור אותו למישהו אחר. זאת הייתה בועה, לא כי ביטקוין לא טוב ולא כי אין לו ערך, אלא כי פשוט הציבור העריך בצורה דרמטית מאוד יותר את הערך שהוא סיפק באותה נקודה. כן. אוקיי? וורן באפט אומר רק במילה, שכשזה מה שהציבור פונה כולו לכיוון אחד, זה בדרך כלל סימן שאתה צריך לפנות לכיוון אחר. נכון זה מעיד מאוד. נכון מאוד. כן. עכשיו, תשאל אותי לאורך כל הדרך האם ביטקוין הוא בועה, או האם זהב הוא בועה, אני אשאל אותך מה מסגרת הזמן עליה אתה מסתכל. הבנת? כן. עכשיו שאל אותי על זהב, אני אגיד לך שזהב לדעתי בועתי כרגע. כל המאפיינים של הגרף, של הפסיכולוגיה, מעידים עבורי, שכנראה יש איזושהי סתירה מגיעה. האם זה יקרה? אני לא יודע. אבל אני עדיין מחזיק זהב, וזאת הפרספקטיבה ארוכת הטווח שלי. אבל עדיין כרגע התנהגות מחיר של נסיקה של 200% בשנה למתכת שנחשבת יחסית יציבה במחיר שלה, זה בעיניי התנהגות שיש בה מן הבועתיות. עכשיו, למה אני מתכוון שאנחנו בבועה של הכל?
כן. אני טוען שהכסף שלנו מושחת. והכסף שלנו מושחת על ידי זה שאפשר בלחיצת כפתור להדפיס את אותם מספרים שמופיעים לנו בחשבונות הבנק או בכרטיסי האשראי, ושגילו לנו או סיפרו לנו כל החיים שכסף לא גדל על העצים, אבל שזה לא נכון. כסף גדל על העצים. העצים פשוט לא בגינה, לא שלך, לא שלי ולא של רוב המאזינים שלנו. ולכן, מה הבועה שקורה כאן? הבועה היא של שליטה ניהולית בכסף, שהובילה להדפסת כסף, שגרמה לפערי ההון הגדולים ביותר בהיסטוריה. כי כשאתה מוריד ריבית, ריבית היא מחיר הכסף על פני זמן. זה שכירות שאתה לוקח על כסף, אתה לוקח אותו מהעתיד, מביא אותו להיום, משלם שכירות, כדי שתוכל מה? ליצור ערך כלכלי, שיכניס לך יותר מתשלום החוב, והריבית על החוב. זה מה שחוב טוב אמור להיות. כן. מה אם אני אגיד לך שאנחנו חווינו עכשיו, למשך, ב-20 שנה האחרונות, היו יותר מ-15 שנה של ריבית אפס. מה זה אומר ריבית אפס? זה אומר שלמחיר הכסף על פני זמן הוא אפס. אין ערך לכסף על פני זמן. אבל מה זה אומר? כי בפועל הרי אנחנו, כל מי שיש לו איזושהי הלוואה או משהו כזה, תמיד יש לה ערך מסוים עם אחוז מסוים. נכון מאוד, אבל זה העניין של הגדל על העצים, רק לא אצלנו. ככל שאתה יותר מקורב לצלחת, או שיש לך כבר יותר נכסים שהופכים אותך ללווה טוב יותר, אתה תקבל את התנאים שהכי צמודים לאפס. ואז מה קרה? מי שכבר היה לו דירה, יכול היה למשכן אותה ולקנות דירה נוספת ושלישית ורביעית וחמישית, ולהפוך את דירה ממוצר של דיור, אנחנו אמורים לגור בה, למוצר של השקעה, ולנפח את המחיר בצורה מאוד מאוד בועתית, לא רק בישראל, בועת הנדל"ן של קנדה, של אוסטרליה, של גרמניה, של ארצות הברית, היא מפלצתית בממדים שלה. אנחנו מדברים פה על דרך נוספת להבין שאתה בבועה, זה שאנחנו מדברים בטריליונים, כאילו זה רגיל. תחשוב שטריליון זה מספר שלא אתה, לא אני, וגם כנראה שלא ההורים שלנו למדו בכלל בשיעורי חשבון. איך יכול להיות שאנחנו מדברים על זה שאפל ואינווידיה מגיעות ל5 טריליון דולר למניה, ויורדות $0.5 טריליון ביום, או לא? חברים, זה לא מספר תקין, זה מספר שקרה בארגנטינה, בוונצואלה, בקולומביה, בזימבבואה, בכל קריסות המטבע האחרונות, הגיעו לטריליונים. מה אתה אומר? כן, וזה in our faces, אוקיי? רגע, ברשותך, בטח, חופשי. כי יש את העניין של בעצם החוב המדיני של ארצות הברית, מדברים עליו המון, הטריליונים הם שמה גם. 38.7 בינתיים. אז כמה בעצם נתת דווקא את הדוגמה של החברות הגדולות? כמה זה מחובר יד ביד? זה מחובר למה שניסיתי לצייר לך את התמונה של הבועה של הכל. עכשיו, בבועה של הכל, כבר נחזור לפרק, אני רוצה קודם כל להגיד תודה לספונסר של היום, מיקוליביה. אם אתם מתקשים להתרכז מהלך היום, זה בדיוק בשבילכם. אם יש דבר שעוזר לי להתרכז ובאמת לקיים שיחות ארוכות ולהישאר חד ומרוכז לאורכן, זה פטריית הריסיום, או בלשונה העברי, פטריית רעמת האריה של חברת מיקוליביה. מיקוליביה היא החברה הוותיקה בשוק בישראל, בתחום פטריות המרפא, וזה מאוד ניכר באיכות. אני אומר לכם את זה בתור מישהו שמנסה לא מעט תוספים, אין משהו שמשפיע עליי יותר באופן מיידי, אני צורך את זה כבר שנים. פטריית הריסיום של מיקוליביה ספציפית. מאוד מאוד עוזרת, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם להשתמש בזה. מדובר במיצוי מרוכז באיכות גבוהה, ופשוט מאוד קל לקחת את זה כל יום. אם בא לכם לנסות, יש לינק בתיאור של הפרק, וכאן לגבי המסך, יש גם ברקוד. מוזמנים להשתמש, תשתמשו בקוד דושי, ותקבלו 10% הנחה בעת רכישת הפטריה. פטריית הריסיום, רעמת האריה. שוב, תשתמשו בקוד דושי. תודה רבה למיקוליביה, וכעת נחזור לפרק. יש לה בעצם מסגרות זמן של סקטורים שונים. הייתה לך בועה צרכנית, אוקיי? הייתה לך בועת נדל"ן שבעיקרה הגיעה מהריטל, מהאדם הקטן. הייתה לך עכשיו 15 שנה בועה במניות שמונעת על ידי חברות הטכנולוגיה בלבד. תוציא את ה-Magnificent 7 מהחישובים, וה-S&P עשה בערך 150% מ-2008-2009. תכניס אותם, הוא על 600%. אתה מבין? כן. שזה לא הגיוני. זה פשוט, זה אמור להיות 500 חברות שמשפיעות, לא 7. וככל שמדובר בכסף הממשלתי ובחוב הממשלתי, כל קריסת מטבע וכל קריסה כלכלית של מדינה הגיעה בסוף, אחרי שהמגזר הפרטי, המשקי בית, לא יכלו לקחת יותר חובות, אז הם היו חייבים לגלגל את החוב למישהו אחר. ואז הגיעו התאגידים והחברות, לקחו את כל החובות, כבר לא הגיעו למיצוי, לא יכולות לשרת יותר את החוב הזה,
ואז הכל הממשלה מתחילה לקחת. אז מה קרה ב-2008-2009? זה היה המעבר הזה מהציבור לממשלה. כי מה הפדרל רזרב ומשרד האוצר האמריקאי עשו? הם אשכרה קנו אגרות חוב של משכנתאות רעילות מהציבור. אז הם לקחו את החוב הרע והעבירו אותו לממשלה. מה הם עשו בקורונה? את אותו דבר, רק לתאגידים ולמשקי בית. לקחו מהציבור, שמו על המאזן של הממשלה. עכשיו, כשזה קורה, אתה מגדיל את החוב שאתה חייב לקחת כממשלה אקספוננציאלית. וזה מה שקורה היום. ארצות הברית היום כבר עומדת על 38.7 טריליון דולר. הוצאות הריבית של ארצות הברית היום יותר מטריליון דולר בשנה, שזה יותר מהוצאות הביטחון שלה, אוקיי? וכל שנה זה הולך לגדול ביותר מ2.5 טריליון דולר, ובקצב שהולך וגדל. כן. עכשיו שוב, אנחנו מדברים בטריליונים. גירעון של ממשלת ארצות הברית שווה ערך לתוצר הכלכלי של רוב מדינות העולם. אז אוקיי, אז כמה שאלות. קודם כל, אני אשמח להבין מה האנד גיים שאתה רואה פה, לאן זה הולך, אבל אני אשמח קודם כל, אם אתה יכול, כאילו, יש לי עוד הרבה שאלות על כל מה שהסברת, אבל איך זה נוגע לי עכשיו לציבור הישראלי, לאזרח הישראלי הפשוט? לכל אחד שמאזין פה, מה זה נוגע אליו? זה נוגע, תראה, אני לא נהנה להיות במושב הזה של סוג של נביזה, בדיוק. ממש ממש לא נהנה מזה, אבל יש לי איזו הרצאה חדשה שאני רץ איתה כמה חודשים, וההרצאה הזאת מסתיימת מה הצעדים שאתם צריכים לעשות. הדבר הראשון זה להפסיק לחשוב שאתם חיים באשליה, ולהתחיל להסתכל למציאות בעיניים. אנחנו, בין אם זה יוגדר או לא יוגדר, אנחנו נמצאים במלחמת עולם כבר 3.5 שנים. המלחמה הזאת נגעה בכולנו, במיוחד במדינת ישראל, באופן מאוד מאוד ישיר, מאז 7 באוקטובר וכל מה שחווינו מאז. ובכל זאת יש איזשהו ניסיון לחיות חיים רגילים, להגיד הכל טוב, אנחנו נתגבר וכו'. אז זה לא יתגבר מעצמו, צריך לפעול לעבר להתגבר על זה. ודרך אחת לפעול היא לפקוח עיניים. אחרי שפקחת העיניים לזה שהמציאות פה השתנתה, זה גורם לך לשאול, אוקיי, מה אני צריך ללמוד כדי לשנות דברים שאני עושה היום? למשל, אם יש מישהו מהמאזינים שעדיין לוקח חוב כדי לצאת למסעדות, או כדי לטוס לחול, סליחה, אבל אתם צריכים לתת לעצמכם סתירה מאוד רצינית, ולהפסיק להתנהל בצורה לא כלכלית, לא יצרנית, שתשים אתכם מאחורה, כן. מדהים, פשוט זה נוגע המון מהציבור. אז, נכון. אז זה ממש, אני אשמח שתיגע בזה יותר. בטח. כי רוב הציבור באמת בישראל טס, קונה מסעדות, כמו שאתה אמרת, בחובות. נכון. אז כן, אם אתה יכול להרחיב את הטעות. אז לא רק שהוא עושה את זה בחובות, הוא עושה את זה בחובות, קרא לזה מבוססי אינסטגרם. זאת אומרת, יש כל כך שפע שמוצג לנו באינסטגרם, כאילו כולם חיים טובים, והוא יכול להיות נווד דיגיטלי, והוא לוקח את כל החופשה. זה יוצר איזשהו מצג שווא שיש תחושת עושר מאוד מאוד גדולה. זה לא המצב. רוב משקי הבית בישראל נמצאים בצרות, והאינסטגרם והרשתות החברתיות בעצם מגדילות את הפערים האלה, כי הן גורמות לאנשים לקחת חוב כדי למה לחבר יש ולי לא. אז אני אומר, תפסיקו להסתכל על השכנים שלכם, תתחילו להסתכל על משקי הבית שלכם, תחתכו בהוצאות, גם אם זה אומר לשנות את איפה שאתם גרים כרגע, מבחינת מחיה, שזה ההוצאה הגדולה ביותר, ותבינו שאתם צריכים, לפחות עם חלק מההון, במיוחד אם יש לכם כבר תיק השקעות, לצאת מהמערכת. ולצאת מהמערכת אומר אחד משני דברים. ביטקוין או זהב, או גם וגם. אני מחזיק גם וגם, אני מאמין בגם וגם, אני מדבר שנים על גם וגם, אני לא רק בקריפטו, פשוט הרמת ביטחון האישית שלי יש בביטקוין, היא כזאת שמאפשרת לי בנוחות מאוד, לישון עם האצבע בתוך הפה בלילה, שרוב ההון שלי נמצא בביטקוין, ואני שלם עם זה, ואין עם זה בעיה. למה? כי הנוסחה אצלי מאוד מאוד פשוטה. כסף ממשלתי יהיה מוכרח להיות מודפס לאינסוף. ככל שהזמן עובר, קצב הגידול לעבר האינסוף הולך להיות מהיר יותר. זוכר את הגרף של הקורונה? כן. יופי, של הנדבקים. אוקי, מה שנקרא. תצליב אותו למול הגרף של המאזן של הפדרל רזרב. תצמיד אותו למול הגרף של הגידול בחוב הממשלתי. מה שאתה תראה זה אקספוננציאליות. זה קצב גידול שהולך לכיוון אחד בלבד. ולכן... לאן? להדפסה אינסופית. איך זה נראה בפועל? אני מנסה להבין. אתה כן מסביר מאוד מאוד ברור ופשוט, שזה מאוד עוזר להבין. אז פשוט הדבר הכי פשוט שחסר לי, זה אני מחר, אם יש לי, באמת, אם הכסף שלי נמצא בבנק, אם אני נמצא בהלוואות, אם אני נמצא בדברים כאלה, כמו רוב הציבור בישראל, מה אתה חושש שיקרה לי? מה אני צריך עכשיו שיקרה לי? תראה, זה יהיה מורכב להיכנס לכל הסצנריוז האפשריים, אוקיי?
בסוף יש כמה תרחישים, גם התרחיש של שפל גדול קיים על הפרק, שזה התרחיש ההופכי. אני חושב שאנחנו בדרך למה שנקרא היפר-אינפלציה מוניטרית. ואני מדבר פה על 15 שנה קדימה, למען 15, אפילו 20 שנה קדימה. מה זה היפר-אינפלציה מוניטרית? ישראל חוותה היפר-אינפלציה. השקל קרס. הוא נקרא שקל חדש, שזה הכי in our faces, כי היה שקל לפני, והיה גם לירה לפני כן. ההורים שלי חוו קריסת כסף על בשרם. אף אחד לא רצה להחזיק בשקל, איך שקיבלת משכורת בשקל, אמרת אותה לדולר, או קנית מוצרים כדי שהם יוכלו להיות מוחזקים בבית ולא לאבד כוח קנייה. ואני חושב שמי שטוען או מאמין שזה לא יקרה שוב, בוחר לעצום עיניים. לא רק שזה יקרה שוב, זה כנראה יקרה יותר מהר ממה שהרוב מצפה. שוב, אני מדבר איתך על 15 שנה טיים פריים, לא מחר בבוקר, כן. כדי לא להלחיץ אנשים. אז זה כן עניין של ביטחון, בשביל ביטחון כלכלי ופיננסי, אני צריך בעצם לעשות, כמו שאתה אומר, להשקיע גם בביטקוין, גם בזהב במקביל. נכון מאוד, נכון מאוד, ובאופן כללי, אתה יודע, סבא שלי, לדוגמה, זיכרונו לברכה, הוא ביום כיפור, הממשלה עשתה מגבה, ובא לציבור הישראלי, תנו לנו חוב שיציל אותנו במלחמה. סבא שלי שם סכומי כסף מאוד מאוד גדולים לאותה תקופה. למה? כי הוא האמין לממשלה שלו שהוא הולך לקבל ערך בחזרה. הוא האמין שאם נקום מהמלחמה הזאת ונצא המנצחים שיצאנו, אז הוא יקבל תגמול, כי המדינה תשיב לו בחזרה. האגרות חוב האלה הפכו להיות שווים 0 תוך 15 שנה. 0 עגול. שווים פחות מהנייר שהם הודפסו עליהם. וזה כי הכסף קרס. ולכן, מכאן מגיע המיינדסט של לצאת מהמערכת, מכאן מגיע המיינדסט של להקדיש את היום השלם, ללמוד מה זה כסף, להבין מה זה כסף, להבין למה כשאני הולך לסופר, ואני רואה בקבוק יין אחד שעולה 40 שקל, ואחד שעולה 100 שקל, למה אני אוטומטית חושב שזה שעולה 100 שקל טוב יותר, כן. איכותי יותר, מוצלח יותר? מי אמר שזה המצב? מי קבע, אוקיי? למחירים זה שפה. יש לזה השפעה כל כך עמוקה על כל כך הרבה החלטות שאנחנו מקבלים בחיים, ששווה להקדיש את הזמן הזה כדי ללמוד מה זה. יש את דן מרטל קוראים לו, אחד האנשי, אתה מכיר אותו, education כזה בזה, הוא בעצם, יש לו נתון שטלטל אותי ממש, שבתקופות קשות של מלחמות ודברים בסגנון, הנתונים מהבנקים הם שאנשים פחות נכנסים לבנק. זאת אומרת שהמצב רועד, אנשים מעדיפים לא לראות. אז זה נראה לי שזה ממש הסיטואציה בימים אלו בישראל. מעדיפים את הבורות מאשר ללמוד, כי זה יותר קל. נכון. וזה למה ההיסטוריה חורזת את עצמה כל כך הרבה פעמים, וזה למה אני מנסה לצעוק על כל במה שאני נמצא בה, פקחו עיניים. כי אני לא רוצה שתישארו מאחור. מדהים, אוקיי. אז גם ברמה האישית, איך מתחילים? לאן אתה חושב שצריך כל אחד לשאוף? גם צעירים, גם אנשים כבר מבוגרים שיש להם, או שאין להם, אבל הם רוצים לדעת מה לעשות עם אז דיברת קודם לכן על התנהלות פיננסית. אני חושב שמשם צריך להתחיל. מה זה אומר התנהלות פיננסית? זה אומר שעושים תכנון פיננסי. יש היום שפע של מתכננים פיננסיים שנמצאים בחוץ, מן הסתם לא על כל אחד קל לסמוך, אז תדברו עם 3-4 לפני כן, כדי להבין שאתם באמת נמצאים בידיים הנכונות, אבל מה שתכנון פיננסי אומר, זה בוא נסתכל רגע, מה יש לי בנכסים שלי, בפנסיה שלי, בקרנות שלי וכו', איפה הם פרוסים, איזה מסלולים, האם התנאים שם אטרקטיביים ביותר, כדי לוודא שהקיים נמצא במצב טוב, ושאם צריך לעשות לו שינויים, כמו לקנות זהב, כמו לקנות ביטקוין, אז לעשות אותם ככה. דבר שני, כמה אני מכניס? מה מתוך ההכנסה שלי אני מצליח לחסוך? אם בכלל. אם לא, אוקיי, מה אני מוציא? איך אני מקטין את ההוצאות שלי? אנשים חייבים להיות הרבה יותר על התקציב של הבית שלהם, כי אחרת הם באמת לא יצליחו לצאת מהמרוץ. כן. עכשיו, בגלל זה ציינתי קודם לכן, גם אם זה אומר לעבור דירה, כי בסוף הפערים שנוצרים כאן, כל חצי שנה שאתה לא משקיע, שאתה לא חשוף למה שבאמת מגן עליך מפני עליית המחירים, שזה השקעות בלבד, אוקיי? אתה מפסיד בעשרות מונים יותר, כי אתה לא לוקח בחשבון את הריבית הצוברת, את התשואה הצוברת, שנה אחרי שנה אחרי שנה. אז יש כאילו, אני לא זוכר את המספרים המדויקים, אבל אם התחלת להשקיע $100 בגיל, 100 שקל בחודש בגיל 20, לעומת אם התחלת בגיל 35, ההבדל פה בסוף יהיה של כמה מיליונים שישרתו אותך בפנסיה או ישמשו אותך לקנות בית וכו'. אז הדרך הכי טובה להגיע לחופש כלכלי זה בעצם החיסכון הקטן הזה כל חודש? חד משמעית.
חד משמעית, קודם כל להשקיע כל שקל פנוי, זאת הדרך תהיה לצאת. כל מי שמוכר שעבודה קשה, וכן, תעבוד את השעות נוספות, אני מצטער, השעות נוספות התגמדו ביחס להשקעה בעצמך, של להבין כסף ולהבין איך להשתמש בו, ואיך לתעל אותו נכונה, כמו עם תכנון פיננסי, ופשוט השקעות. מי שהשקיע ב-15 שנה האחרונות במדדי המניות המובילים, ומן הסתם שההיסטוריה חוזרת על עצמה גם פה, אני לא יודע אם הקריסה תהיה עכשיו, אם הקריסה תהיה עוד 5 שנים, כן. תהיה קריסה. אבל אם אתם בעלי אופק השקעה ארוך, זה נקרא, אתם מסתכלים למה יהיה עוד 20 שנה, 30 שנה, 50 שנה, אז חד משמעית להשקיע, ועם חלק מההשקעה, חלק מההון, לצאת מהמערכת. לצאת לזהב, לצאת לביטקוין, וכן, גם ברמת הפיזי. לא כזה שאתה בהכרח מחזיק אצל בית השקעות במה שנקרא קרן סל, שזה מכשיר מחכה, אלא להחזיק פיזי אצלך. נכון, העלות עכשיו תהיה טיפה גבוהה יותר, אבל בראייה ארוכת טווח, לדוגמה, 1933 עובר צו נשיאותי בארצות הברית, שומעים אזרחי ארצות הברית, יש לכם פחות משנה למכור את כל הזהב שלכם למדינה. למה? כי קבענו. ואז אחרי 8 חודשים עבר צו נשיאותי נוסף, 6102, שהוא קבע שארצות הברית משנה את מחיר הזהב. אז אילצו את הציבור למכור את הזהב לממשלה ב-$19.67 לאונקיה, ושינו את המחיר דקה אחרי זה ל$35 לאונקיה. זה גנבת הון של 50% מההון של האזרחים שהסכימו למכור. אבל אם היית מחזיק את זה אצלך, ובוחר להיות מרדן כי למדת מה זה כסף, ואתה לא חושב שהממשלה היא כל יכול, בטח ובטח עם איך שהיא נראית עכשיו, אז וואלה, כן, יש לזה כוח, יש לזה משמעות, יש לזה השפעה עליך ועל הדורות הבאים שלך. טוב, מדהים. יש פה עוד הרבה דברים שאני רוצה להגיע, אנחנו קצת מוגבלים בזמן, אני מקווה שנצליח לתפור את הכל. אז יש את עניין איך בעצם להתנהל אישית, ויש המון אנשים שהיו רוצים ללמוד מהמפגש הזה, איך בעצם להגיע לסכומים מסוימים קטנים אפילו ראשונים, כי אין להם בעצם, ואני אשמח להרחיב את זה יותר, אבל אני רוצה רגע להחזיר אותך, כי זה נורא חשוב, השארנו את זה מאחור, את הבועה שתיארת, שהיא בעצם הבועה של הכל, כמו שאתה מתאר. משהו שכזה, אותי מבהיל בתקופה האחרונה, זה אדם שאתה אני מניח מכיר, סקוט גלווי, שהוא סביב המשבר הדיור, הוא אחד הגדולים ב-2008 שנופף בדגל. הוא היה גם מול אדם נוימן ב-WeWork, שאמר שהכל שם בועה והוא צדק וזה קרס. אותם דברים הוא אומר עכשיו על OpenAI ועל סם אלטמן, ועל מה שקורה סביב הבועה של הבינה המלאכותית. הוא אומר שזה בעצם מספרים מנופחים לחלוטין, שאין שום הצדקה להם, והם עדיין לא מונפקו, מדברים על זה אבל. אז כמה אתה חושב שיש פה השפעה על הדבר הזה? ואני גם רוצה שזה יתחבר לישראל, כי קריסת הבנקים בארצות הברית אולי נשמע קצת רחוק, צריך להבין כמה זה מחובר. אז אני אגיד ככה, קודם כל, אני לחלוטין מסכים שיש בועה ספציפית בסקטור ה-AI, ושהבועה הזאת בממדים עצומים, עם הרבה מאוד משחקים חשבונאיים כדי לנפח שווים, ושזה גם בועה שהיא נוגדת באופן עקרוני את ההיגיון שעומד מאחוריה, ולמה אני מתכוון? תראה כמה דברים אנחנו יכולים לעשות היום עם AI בחיים שלנו. תראה כמה שפע זה מציע לנו בחיים, וכמה זמן זה חוסך לנו. AI וטכנולוגיה בכללית היא במהות שלה, מה שנקרא בהגדרה הכלכלית, דיפלציונית. מה זה אומר דיפלציונית? זה אומר שבגלל שאתה יכול להספיק הרבה יותר דברים, התייעלת טכנולוגית, אז זה אמור לפנות לך יותר זמן או יותר כסף לעשות דברים אחרים. ומכאן שהמחיר, ההשפעה של טכנולוגיה אמורה להוריד מחירים על פני זמן. אוקיי? תחשוב על הטלפון שלך. לפני 20 שנה, דואר, בנק, כל הדברים האלה היה ימי סידורים שהיית צריך כאדם עובד לקחת, ימי חופש לקחת. תחשוב כמה זמן וכסף יתבזבז רק על הטיפול בדברים שאתה עושה היום ב2 דקות בתוך אפליקציה מהטלפון שלך. כן, זה ברור. על פניו, נשאלת השאלה, בוא'נה, זה אמור להוריד לנו מחירים אז. זה אמור לגרום לכך שיהיה לנו יותר זול להשתמש בשירותים האלה. פה זה מתחבר עם הדפסת הכסף, אבל אם אתה מדפיס כסף לאינסוף, מחירים לא יצליחו לרדת לעולם. איפה זה תופס אותנו ב-AI? AI אמור להיות דיפלציוני. זה אומר שעכשיו עסקים הולכים להתחיל לפטר אנשים בכמויות, זה אומר שלאנשים יהיה פחות כסף להוציא, וזה אמור להוריד מחירים.
ולכן לצפות שהמחירים ימשיכו לעלות ולהתנפח לשווים מטורפים, כשלאנשים אין את הכסף להמשיך לשלם על זה, זה לא הגיוני. איפה אני מסייג את זה, ואני חושב שהסייג הזה גם ינצח. AI זה ביטחון לאומי. תשתיות AI הן לא פחות מתשתיות ביטחון לאומי, זה תקף לישראל ולהקמת המרכז של NVIDIA ולדברים נוספים שקורים כאן, וזה תקף במיוחד למי שהיא היום עדיין המעצמה הגדולה בעולם או החזקה בעולם, ארצות הברית. ארצות הברית, התלות שלה בכל מה שקשור בתעשיית ה-AI, מהמתכות היקרות, דרך התהליכי זיקוק שהם צריכים לעבור, לחוות השרתים והצ'יפים, כל הדברים האלה, ארצות הברית בפיגור של 20 שנה, 15 שנה. כי הפער שנוצר פה והמעבר שרשראות הספקה לסין, גמר את ארצות הברית. ארצות הברית היום בכל ספינה שהיא מייצרת, אתה יכול להיות בטוח שחלק, אין ספינה שמיוצרת, שחלקים ממנה לא עברו בסין. ואז נשאלת השאלה, אוקיי, נכנסים למלחמה מול סין, איך אנחנו ממשיכים לקיים את הצי שלנו? זו שאלה מהותית. אז על אותו משקל עם AI, ובגלל זה ארצות הברית כ-National Security Strategy מקדמת את החזרה הביתה, את ה-Make America Great Again, השתלטות על גרינלנד, זה מינרלים ומתכות יקרות, זה שליטה בנתיבי הסחר מול הארקטים. צ'יפים, ההסכמים עם TSMC, שזה חברת הצ'יפים הטיוואנית המפורסמת, נועדו כדי לתת לאינטל כוח, אני מזכיר, ממשלת ארצות הברית קנתה 10% מאינטל, למה? כי יש לה עניין משמעותי מאוד בלהחזיר את ה-AI הביתה. לדאוג שהפיתוח, הייצור, הזיקוק, כל תהליכי שרשרת ההספקה, יקרו או בארצות הברית, או במקרה הגרוע אצל בעלות בריתה הקרובות. מקסיקו, קנדה, בריטניה. אז בגלל זה, זה לא משנה כמה זה עולה. ארצות הברית מדפסת הכסף, תגבה את זה במקסימום capacity, כי היא לא יכולה להרשות לעצמה להיות מאחור, במלחמה בין המעצמות. ברור, זה עניין בעצם כמו הגרעין והכל, יש בהלה לטכנולוגיה. אבל משהו בטכנולוגיה הזאת, יש את הטכנולוגיה עצמה, ויש את כל מה שעושים מסביבה, השיווק שלה, שהניפוח שלו, יש לו בעצם השלכות די גורליות על מה שמשקיעים וחברות הכי גדולות יעשו עם הכסף שלהם, וזה עלול לגרור קריסה גדולה של עולם הבורסה. תראה, בסוף, נכון, יכול להיות. יכול להיות, וגם סביר שיהיה לכל הפחות תיקון. תיקון זה נחשב בהגדרה משהו כמו 10-20% ירידה. אני חושב שבגלל שאנחנו בשיא של הבועה של הכל, זה משהו שהוא כבר פחות ישים. מה אתה אומר? כי ממשלת ארצות הברית לא יכולה להרשות לעצמה שהשווקים יפלו. לא יכולה. גם מבחינת הכנסות, הממשל ממיסים, יותר מ-40% מגיע כל שנה ממס רווחי הון. אתה מקריס את השווקים, מה קורה למס הזה? הולך כפות, אף אחד לא משלם לך מס. ואז מה קורה לגירעון? גדל עוד יותר, בצורה דרמטית. אבל אתה סומך עליהם שהם נוהגים באחריות שם? להפך, בגלל שאני סומך עליהם שהם לא נוהגים באחריות, אני יודע שזה לא הולך לקרות. מה אתה אומר? ולכן, כן, האופציה תמיד קיימת שתהיה קריסה. בועת הדוט-קום, בועת 99 עד 2002, זו הייתה בדיוק זה. הייתה לך טכנולוגיה חדשה, פורצת דרך, משנה חיים, משנה עולם תעסוקה, משנה כלכלות, משנה מדינות, משנה סדרי עולם. pets.com נסחרה בשווי של מיליארדים על זה שאתה יכול לגדל חיית מחמד באינטרנט. ואז הבועה הזאת התפוצצה, ואמזון קרסה יותר מ-90%, ומייקרוסופט קרסה יותר מ-90%, ואפל. אבל נשארנו עם האינטרנט, האינטרנט צמח, בנה, שינה לנו את החיים מקצה לקצה. אז על אותו משקל פה גם עם AI ועם מדינות הטכנולוגיה כרגע. האם קיימת הסבירות שתהיה פה קריסה? כן. האם בעיניי, בגלל מבנה השוק והגיבוי הממשלתי וההון הנזיל הפנוי של אותן חברות, אני חושב שזה יקרה? במקרה בעיניי הקיצון, 20-30% ירידות. אוקיי, אז גם אני רוצה לשאול על בעצם, אתה מדבר על לצאת מהמרוץ ולהגיע בעצם לחופש, אז מה בעצם אנחנו יכולים לעשות? נגעת בעצם בצעדים של ההתנהלות הפיננסית, אבל מה באמת בדבר היותר מיידי לקראת השנים הקרובות? כמו שאמרת, אנחנו בעצם באיזושהי מלחמת עולם, הדברים מאוד לא יציבים, איפה להישען? בטווח זמן המיידי לעשות ריסטרקצ'רינג לתיק ההשקעות ככל שיש כזה, ואם אין כזה אז להתחיל להפעיל אותו. אני באופן אישי מאמין שלא לעשות הוראת קבע לרכישת ביטקוין כחשבון חיסכון בעצם, זו טעות קשה שכולם צריכים לעשות.
הוראת קבע זה קנייה קבועה כל חודש, כן. לא אכפת לך כמה ביטקוין עולה באותו חודש, אתה עושה לראשון לחודש, לעשירי לחודש, ופשוט קונה ביטקוין. למה? כי אם אתה בעצם התחלת לקנות ביטקוין, אפילו בשיא של 2021, שהוא הגיע ל-70,000 בפעם הראשונה, וקנית את הירידות, את ה-65, את ה-50, את ה-40, עד ה-15.5 שהוא הגיע אליו. ואז המשכת לקנות את העליות ואת העליות ואת העליות, אתה היום ברבע חבל על הזמן. עכשיו, זה ההבדל בין הגדלת הון על פני זמן, לבין המרדף אחרי הכנסה נוספת, אוקיי? חופש כלכלי והעיסוק הזה בביטוי חופש כלכלי, מה הוא אומר? הוא אומר, אני חופשי לעשות מה שאני רוצה עם הזמן שלי. כן. זה חופש כלכלי אמיתי. ובשביל להיות חופשי לעשות מה שאני רוצה עם הזמן שלי, אני צריך שיהיה לי מספיק כסף למסגרת מציאות שיצרתי לעצמי. ראיתי סרטון אתמול בבוקר בווייטנאם, עם $1,000 בחודש בווייטנאם, אתה חי כמו קינג עם פנטהאוז פה על הים בתל אביב. לגמרי. אוקיי? אז $1,000 בחודש, רוב הישראלים עושים היום $1,000 בחודש. אז אתה יכול לשנות את המסגרת שלך לווייטנאם, לעבור לשם, ולחיות על $1,000 בחודש. $1,000 בחודש? $1,000 בחודש. זהו, שאל מקומיים, וזה מה שאמרו. לא, זה מה שישראלים הרוב עושים, $1,000 בחודש? לא, לפחות. אוקיי. אני אומר לפחות, חלילה. כן. אבל זה מה שאני אומר על חופש כלכלי. אתה יכול שיהיה לך חופש כלכלי מחר. פשוט אתה לווייטנאם. צריך לשנות את המיינדסט שלך, לאיפה אתה מקיים את החיים שלך ולאיזה סוג חיים אתה רוצה. וחופש כלכלי בעיניי מתייחס הרבה יותר להכנסה, למה אני רואה בסוף חודש. עכשיו, מקשרים את זה להשקעות, כי אם הגעת לצורך העניין לתיק השקעות של 5 מיליון שקלים, סתם אני זורק, ואתה משקיע חצי ממנו במניות דיבידנד, או נגיד 60% בשביל הפשטות, 3 מיליון שקלים מניות דיבידנד או אגרות חוב שמשלמות לך ריבית כל חודש או כל שנה. זה הכנסה. בוא, בשביל הפשטות, אתה עושה 10% בשנה על המניות דיבידנד, אוקיי? אז זה אומר שיש לך 250,000 שקל בשנה, שאתה מקבל, נעגל 20,000 שקל בחודש, אתה מקבל רק מההשקעות שלך. כן. אז זה נגיד חופש כלכלי. אבל המרחק לאותם 2.5 או 5 מיליון שקלים הוא מרחק מאוד מאוד גדול, וצריך להתחיל בטיפין טיפין. למי שאין לו, לא משנה מה, לתעדף את להשקיע כל חודש. חייבים. כן. אני גם אשמח שאמרת בעצם להשקיע לביטקוין, או הוראת קבע לביטקוין. מה זה בעצם אומר? לכל מי שלא מכיר ולא מבין, וזה אם אתה יכול להרחיב. וגם עניין הדירה, נדל"ן. האם זה משהו דומה מבחינתך? השקעה חכמה, לא חכמה? מה אתה חושב על זה? אז לגבי ביטקוין, בכללי, שוב, אני לטובת האישור קו, ביטקוין הוא מטבע דיגיטלי מבוזר, לא נשלט על ידי אף מדינה או בנק מרכזי או ממשלה. זה טוב, כי זה אומר שאתה מחוץ למערכת, זה רע, כי זה אומר שהאחריות עליך. זאת אומרת, אתה ילד גדול וצריך לדעת מה אתה עושה, ולכן אני מן הסתם לא רק ממליץ ללמוד, אלא גם מלמד בעצמי. כשאני מדבר על הוראת קבע לרכישת ביטקוין, זה בעצם נקרא אסטרטגיה של מיצוע רכישות. מיצוע רכישות זה שאתה ממצע, מלשון ממוצע, כל חודש את המחיר הממוצע שבו אתה קונה את המטבע. אז אתה שם 100 שקלים, 200 שקלים, 500 שקלים כל חודש, בהתאם לכמה שפנוי לך מהשכר, וקונה את המחיר, ואז אם עלה ביטקוין, ירד ביטקוין, לא מעניין אותך, אתה ממשיך לקנות, כי אתה מסתכל עוד 15, 20, 30 שנה קדימה, ולא איך אני דופק מכה. זה לא מתאים למי שמחפש לדפוק מכה או להתאשר מהיר. יש גופים מפוקחים שפועלים בישראל, הורייזון מבית אלטשולר שחם, ביטס אוף גולד, B2C, טקטונה, 4 גופים מרושיינים שמציעים את השירותים האלה, ולמיטב זיכרוני בכולם או ברובם, אתה יכול פשוט לעשות הוראת קבע, שזה יוצא לך אוטומטית או מהבנק או מהאשראי, קונה ביטקוין, שומר לך את הביטקוין. ואז אתה לא מתעסק בזה, אתה לא צריך לשאול את עצמך, זה הזמן עכשיו, זה לא הזמן עכשיו, זה הרבה, זה מעט, קבעת מחודש, כל חודש חשבון חיסכון. זה על הזווית של ביטקוין. על הזווית של הנדל"ן, אני באופן אישי לא מאמין כרגע בשוק הנדל"ן, אני חושב שתחת בעצם קונסטלציה של הבועה של הכל, הבועה המרכזית ביותר נמצאת בנדל"ן, והדרך למדוד את זה היא בזמן עבודה. ההורים שלי, כשהם קנו את הדירה הראשונה שלהם ביבנה בתור זוג צעיר איך שנולדתי, הם שילמו בערך 70 משכורות על דירה של 4 חדרים ביבנה. כשאני עכשיו רוצה לחפש דירה בעל אותם מאפיינים, אני צריך לשלם פי 2 יותר משכורות. צריך לעבוד פי 2 יותר זמן, וזה בלי קשר לעוד אלמנטים נוספים, כמו דירוג אשראי, שרוב הישראלים מדורגים נמוך בו, ואז הריבית יותר גבוהה.
ומכאן שאני בא ושואל את עצמי, למה אני באמת צריך את הנדל"ן? אוקיי? יש דרך אחת לבוא ולהגיד, וואלה, יש לי מספיק הון, אני יכול לגוון תיק השקעות, ואז בנסיבות כאלה, זה בסדר גמור. יש את הזווית דיור, כמה חשוב לי לגור בבית שהוא שלי, שאני חושב שזו זווית פסיכולוגית ותרבותית, שבאופן אישי לא מדברת עליי. כן. לא מעניין אותי בכלל, שאם אני גר או לא גר בדירה שהיא בבעלותי או לא בבעלותי. והזווית האחרונה היא תמיד הזווית האלטרנטיבית. ובהקשר הזה אני אעשה את הדבר שיותר קל לי לעשות, ולהסתכל על ביטקוין. ביטקוין גדל בקצב של למעלה מ-60% בשנה בעשור האחרון. אני קונה אותו, אני מחזיק אותו, אני לא צריך לגעת בו, כי אני חושב שאנחנו נמצאים במעבר בין מערכות, ושביטקוין בעצם הולך לצמוח משמעותית מהמעבר הזה. אפס התעסקות, אפס עורכי דין, אפס כאבי ראש, אפס שיפוצים, אפס נזילות, כל הכאבי ראש שמגיעים עם הנדלן, כולל עם המשכנתה, לא קיימים לי בביטקוין. אז אני שואל את עצמי, כל פעם מחדש, אגב, זה כאילו שאלות שמן הסתם, לשמחתי, הצמחתי את ההון לצורה מספקת שאני יכול להרשות לעצמי, לרכוש איזשהו נכס. למה? אני פשוט אקנה עוד ביטקוין. עכשיו, אני במיינדסט מאוד מתקדם. כן, אני חקרתי את ביטקוין ללבלים הכי עמוקים שאתה יכול לדמיין עליהם, בכל זווית אפשרית. חבשתי כובע של כל המתנגדים האפשריים, כולל של וורן באפט, ואמרתי, אוקיי, אתה עכשיו וורן באפט, בוא נראה מה וורן באפט אומר נגד, שבור את זה לגורמים. הבנקאים המרכזיים אומרים את זה, שבור את זה. ממש יצאתי למסע למידה שמבחינתי עדיין מתמשך, והגעתי לרמת ביטחון, שאלה אם כן, יש מלחמה גרעינית ואין אינטרנט, וזה הבית האופטימי שלי על האנושות, שזה לא יקרה, אז אני מעדיף להיות בביטקוין. זה לא מתאים לכל אחד. אני שמעתי מה זה שמעתי? בגלל שאני במרכז האקוסיסטם, אני מקבל, לא עובר יום שאני לא מקבל הודעות על נפלתי בהונאה, על עשיתי שטויות, על כל הדברים האלה. בן אדם שכנע את אבא שלו להמיר את הפנסיה שלו לביטקוין, אוקיי? מבלי לדעת מה הם עושים. מבלי לדעת מה המשמעויות של זה. מבלי לדעת שביטקוין יודע להיות תנודתי באותה מידה שהוא למעלה גם למטה. לעשות את זה ככה, זה אסון. כי מה קרה? הפנסיה שלו נחתכה ב-20%, והוא החליט למכור אותה. ולחזור חזרה למסלול בתנאים פחות טובים, ואחרי שהוא איבד כבר ביטוחים ודברים נוספים. נורא. זה צעד גרוע מאוד. אל תעשו את זה. בבקשה, תעשו את זה בצורה חכמה. בואו ללמוד קודם, כדי שתבינו מה אתם עושים, כדי שתבינו את המשמעויות של זה, כדי שתתחברו אידיאולוגית למהות של לקחת בחזרה אחריות על הון, ומשם תתקדמו. כן, אז זה בעצם עניין של, גם ההשוואה לנדל"ן, אתה אומר, היא יותר דומה לי בראש אולי לזהב דווקא, של משהו מוחשי במציאות שהוא שלי, נכון. ואני יכול לראות אותו ולגעת בו, שההון שלי בעצם יושב בו. אז יש את המרכיב הזה, זה בעצם, נראה לי הסיבה באמת העיקרית של רוב הישראלים שרוצים זה, וגם יש פה משכנתה, אני מניח שאתה אפילו לא נוגע בדבר, זה ברור אם כבר אני אקח משכנתה, זה כדי לקנות עוד ביטקוין. וואו, בעזרת משכנתה, זה מעניין. בדיוק. אבל נקודה שאני אגיד, ציינתי כמה פעמים מחוץ למערכת. אז חשוב להבין שכשאנחנו מסתכלים על כסף ממשלתי, כל המדינות בעולם, כל הבנקים המרכזיים בעולם, כולם נמצאים עכשיו בתחרות, מי מדפיס יותר כסף כמה שיותר מהר. זאת התחרות שהם נמצאים בה. עכשיו, כשאתה מבין שזו תחרות שהם מקיימים אחד מול השני, הדולר מול היואן ומול היין ומול היורו וכולי, אתה מבין שאם אתה יוצא מהמערכת, אתה לא משחק במשחק שלהם. אם אני קניתי מצלמה, המצלמה הזאת היא מחוץ למערכת. כן. כי היא בעצם כבר נקנתה, היא בבעלותי, ואם עכשיו תהיה אינפלציה מאוד גבוהה, והמחירים יעלו פי 2, אני אוכל למכור אותה פי 2. אוקיי? אותו משקל ביטקוין, אותו משקל זהב. איפה זה פוגש את הנדלן? נדלן יש הרבה מאוד אינדיקציה, בעיקר במדינות מתפתחות, על החרמת רכוש. אז נקרא העלמה. כן, ברור. בסוף, בנדלן יש לך רישום בטאבו, רישום בטאבו זה רישום אצל הממשלה שלך, ואם הממשלה שלך עכשיו קורסת וצריכה את הכסף, אתה יכול להיות סמוך ובטוח שהיא הולכת לבוא ולדפוק לך על הדלת ולהגיד לך, שומע, אתה יכול להמשיך לגור פה,
זה בסדר לבינתיים, אבל אנחנו לוקחים לך את הבית, אחי, או חלק מהבית, כן. או שווי שלו. הרבה ישראלים חוו את זה בכל מיני מדינות. ביוון לפני דקה וחצי. באיראן היה פה הרבה אנשים שברחו בזמנו, בשנות ה-80, זה ככה היה, ממש. בדיוק. הממשלה באה ולוקחת. אז זה עוד פקטור שאני מכניס באופן אישי לשיקולים שלי, כי אני חושב, אתה יודע, נראה לי ששלחתי לך את זה לפני איזה שנה, כשדיברנו בפעם הראשונה על שאני אבוא לפה, הרבה זמן רצינו. אז שלחתי לך על ה-fourth turning, על הדור הרביעי, שזה בעצם איזשהו תזה מאוד מאוד מרתקת של שני היסטוריונים, ווילם סטראוס וניל האו, שהם כתבו ספר שהם חקרו בו 500 שנה אחורה את הדורות, ובעצם איך ההתפתחות הדמוגרפית והזוויות של חינוך ותרבות וכולי, בעצם מעצבים את החברה. אז הם חילקו את זה ל4 דורות. זה מתחיל כמובן מדור הערס, דור החורף. דור הערס זה הדור שבו בעצם איבדת את האמון במוסדות, שיש מלחמות ובעיות גיאופוליטיות ומחלות, וכל הדברים הרעים קורים בדור הערס. שבירת הנורמות, שבירת המוסדות, שבירת האמון, שבירת ערכי המשפחה. ואז מגיע האביב, ובאביב אתה בעצם מתחיל לבנות חזרה את התשתיות שיאפשרו לך, ואת הנורמות שיאפשרו לך לצמוח בקיץ. מגיע הקיץ, אתה פורח, אתה צומח, הכלכלה פורחת, הטכנולוגיה מתפוצצת, ונראה שיש תחושת עושר ועושר אינסופית, ואז מגיע הסתיו. והסתיו זה בעצם מצב שאתה חושב שאתה ממשיך לצמוח, אבל בפועל אתה כבר מתחיל לאבד אחיזה במציאות אמיתית. והדוגמאות שאני נותן פה בהקשר לצורך העניין של מה נמצא על סדר היום של רובנו, עצם זה שהעיסוק בקהילת הלהט"ב, שיש לי חברים ממנה ואני אוהב אותה והכל טוב, אני לא מאשים אותה, אבל העיסוק בזה הפך להיות כאילו מצב של בלתי נתפס. למה אני צריך שזה יהיה ככה על סדר היום שלי כל הזמן, כל יום, חודש גאווה? מה קרה? זה דוגמה מבחינתי לסתיו, כי בעצם נהיה לך כל כך טוב, שאתה מתעסק בדברים שהם הרבה יותר שוליים ושרלוונטיים. אומרים את זה על יוון העתיקה, שככה, או רומא. זה על האימפריה הרומית. ההתעסקות הגיעה להתעסקות כזאת, ממש לפני הקריסה. בדיוק. אז הם מתארים את זה בצורה מופתית בספר, מאוד מאוד מרתק. ואם אני עושה את ההקבלה, דור הערס האחרון שהיה לך, התחיל בעצם בפריצתה של מלחמת העולם הראשונה, נמשך 30 שנה של כאוס, הרס, 2 מלחמות עולם, מאות מיליוני הרוגים, שפל כלכלי גדול, היטלר וכל מה שרע באנושות קרה באותם 30 שנה. ואז הגיע האביב, ובאביב התחילו להיוולד הבייבי בומרס, הדור של אחרי המלחמה, והתחילו לבנות את התשתיות של הסדר העולמי החדש, הסדר שארצות הברית התוותה ליתר העולם, על מה הולכים להיות החוקים שלפיו העולם הולך לעבוד. ואז מגיע בעצם הדור הבא, בערך ב-1970, ומה קורה? הבומרים נכנסים למעגל התעסוקה. ופתאום מתחיל הקיץ. הצמיחה האמריקאית הגדולה מאוד מגיעה, ההשתלטות האמריקאית על כל נתיבי הסחר, הנפילה של הקומוניזם בסוף 91, ובעצם שם אומרים שב-91, לפי הסופרים, התחיל הסתיו. למה התחיל הסתיו? כי ברגע שהקומוניזם נגמר וברית המועצות נפלה, פתאום אין אויב. פתאום ארצות הברית היא המעצמה הבודדת, והיא מרגישה כל יכול, והיא שולחת את ג'ורדן לסין, והיא שולחת את התרבות האמריקאית לכל מקום, ומתחילים להתעסק במה שפחות חשוב. ואז יש ביניהם חילוקי דעות, שזה מעניין בפני עצמו. ניל האו חושב שהדור הערס שלנו התחיל ב-2008-2009, עם המשבר הכלכלי הגדול. וויליאם סטראוס חושב שזה התחיל בקורונה. אני יותר בצד של ניל האו, ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו צודקים שזה התחיל. זה אומר שזה מתקרבים לסוף. זה אומר שאנחנו מתקרבים לדעתי לפיק, וגם מה שאנחנו רואים עכשיו בחודשיים האחרונים הוא מאוד אינדיקציה לזה, מה שקורה בוונצואלה, מה שקורה עם איראן, מה שקורה גם סביב תרגילים ימיים שסין מקיימת עם דרום אפריקה ועם רוסיה, ויש אינדיקציות לצערי שליליות שאנחנו בדרך לשלב הבא במלחמה וכולי, אבל זה אומר שאנחנו לפחות קרובים לשיא של דור הערס, אבל זה בעצם הפרספקטיבה והעדשה שממנה אני מסתכל על העולם.
מרתק. אני כן נוטה לחשוב שזה דומה למאה הקודמת. זאת אומרת, העיצומו של השנות ה-20 הקודמות מאוד מזכירות את שנות ה-20 האלה, אז זה הנטייה שלי, אבל מאוד מעניין ההתנהלות ביניהם. אני רוצה שתרחיב ברשותך את עניין ההוראת קבע לביטקוין שאתה ממליץ. אוקיי. באיזה שלב היית ממליץ להתחיל עם זה? עכשיו. אוקיי, אז כמה ובאיזה אופן, ואם מישהו מסתכל על עצמו עכשיו, וואו, איך אני בכלל יכול להתניע כזה דבר. המינימום הוא 150 שקלים של אותם גופים בחודש, אז זה כבר נותן לך איזשהו מינימום. מינימום להתחיל בכלל. מינימום להתחיל, 150 שקל בחודש כדי להפעיל הוראת קבע. בעיניי הדרך להסתכל על זה היא קודם כל, כמו שאמרנו, למפות את ההון ולמפות את ההכנסה. אם יש הכנסה פנויה, שזה מה שנשאר לי ביד אחרי ששילמתי על דיור, אחרי ששילמתי על הקניות לבית, על החינוך של הילדים וכו', אם יש לי הכנסה פנויה, אז לחשוב כמה ממנה אני מוכן להקצות. ככל שתלמד יותר על ביטקוין, ככה תהיה מוכן להקצות יותר, אז זה בעצם הקורלציה שצריכה להיות כאן. אבל מינימום 150 שקלים, אני מכיר אנשים שעושים הוראת קבע של 5,000 שקל בחודש. אבל זה משתנה בהתאם להכנסה הפנויה. עם מה אתה נשאר בסוף חודש? אם אין הכנסה פנויה, להבין מה אתה חותך מההוצאות שלך מחר, ברמת מחויבות, אני מוותר על עוד מסעדה בחודש, כדי לקנות עם הכסף הזה ביטקוין. נקודה. זאת צריכה להיות הפרספקטיבה, משם זה צריך להתחיל. ביטקוין זה דבר ראשון, שבאמת, אתה חושב שכשאני חותך את ההוצאות שלי, הדבר ראשון להשקיע בו? לדעתי האישית, חד משמעית. האם גם לפני בעצם הכשרתי לכל מיני דברים, אתה גם משתמש במונח הכנסה, כאילו נשמע לי הכנסה ורווח, זה ההיבט הזה. אז שוב, הכנסה פנויה, אני מתייחס אתה עכשיו מרוויח משכורת, אוקיי? מרוויח 20,000 שקל בחודש, נניח אני שם אותך יותר בטופ. נשאר בנטו עם 12. מתוך ה-12 מוציא 7 על דיור, מוציא 3 על כל ההוצאות השוטפות וחשבונות וכו'. בוא נניח מסעדות, עניינים, נשארת עם 500 שקל בחודש. זאת ההכנסה הפנויה שלך. הבנתי. אתה יכול להחליט שאת כל ה-500 שקל אתה שם על ביטקוין, אתה יכול להחליט שאתה שם 200 שקל על ביטקוין ו-300 שקל בקרן חירום. מה זה קרן חירום? זה חשבון חיסכון, פיקדון בנקאי עם הריבית הכי נמוכה שיש, כדי שזה יהיה נזיל. קרן חירום מדבר על, עכשיו קרה הרע מכל, יש לך 3 חודשי הוצאות מינימום, בלי הכנסה. אז אתה צריך שיהיה לך את זה כאיזושהי כרית ביטחון ליפול עליה, שלרוב המוחלט של הישראלים, של האמריקאים ושל האירופים, אין קרן חירום. אין את היכולת לשרוד פגיעה בהכנסה של יותר $500. זה כאילו ה-level של עד כמה אנחנו חנוקים כאזרחים. אז זה יש את המרכיב פשוט של גם חיסכון כלשהו. אז פה נכנס המרכיב כאילו שיהיה לך כמה חודשי... בדיוק. אז אני שב ואומר, לאנשים קשה ליצור לעצמם את הכרית ביטחון הזאת, וזה גם תהליך בפני עצמו, במיוחד אם מגיעים בלי הכנסה פנויה בכלל, ולכן אני מאמין ש150 שקל בחודש לא יהרגו אף אחד אם הם הולכים לביטקוין, גם אם המצב לא וואו, מה שנקרא, מבחינה כלכלית, אבל בראייה, אתה יודע, אני התראיינתי בתקשורת כמה פעמים, וגם בכנס הביטקוין הגדול בעולם, עסקנו בפאנל שהוא בדיוק עיקר נושא השיחה שדיברנו עליהם היום, איך עולם הכסף הולך להיראות, כשביטקוין נמצא בתוכו, ובקרב מול זהב, ובקרב בין מעצמות, וכל הדברים האלה. בסוף, התפיסה שלי היא שביטקוין הולך להיות מינימום של $1,000,000 עד 2030, זאת אומרת שהוא היום בערך $90,000 למטבע אחד, היה בשיא קרוב ל$130,000 למטבע אחד, ואני מאמין שבחמש השנים הקרובות הוא הולך להגיע ל1,000,000. למה? נוכל להיכנס אם תרצה, אבל יש לי את הסיבות שלי להיות די בטוח בסיטואציה הזאת. אני ממש אשמח שתרחיב למה. אז בסוף, ביטקוין מוגבל, שזה אומר שהולכים להיות אי פעם 21 מיליון מטבעות ביטקוין. עכשיו, לפני שנבנים, כל מטבע, כמו שהדולר מחולק ל100 סנט והשקל מחולק ל100 אגורות, ביטקוין מחולק ל100 מיליון יחידות. אז אתה יכול להחזיק ביטקוין בשווי של 150 שקל, לקנות ולהחזיק. אבל הולכים להיות אי פעם 21 מיליון יחידות. 20 מיליון מהם כבר נמצאים בהיצע המסתובב. מתוכם גם מעריכים, בוא נלך על הרף העליון, 4 מיליון הלכו לאיבוד. אנשים שבימים הראשונים איבדו את הסיסמה שלהם וכו'. אז יש בפועל 16 מיליון מטבעות שזמינים היום לאנשים לקנות. לעומת זאת, יש 60 מיליון מיליונרים בעולם. מיליונרים עם $1,000,000 נזיל, לפי הערכות של כל מיני סקרים בינלאומיים. אם כל אחד מהם הם מיליונרים, ירצה לקנות ביטקוין אחד,
אין לו. ומה שקורה בסיטואציה כזאת זה בידינג וור. אני מציע את המחיר, מה שקורה עכשיו בזהב, שזהב מתפוצץ חבל על הזמן למעלה. לא רק שאני מצפה שזה יקרה, אלא אני מצפה שזה יקרה כשבבסיס גם קורים שני דברים מהותיים בפני עצמם. אחד, זה האימוץ והחיבוק של ממשלת ארצות הברית, שהפכה את ביטקוין לנכס רזרבה אסטרטגי, בדרך להעביר חוק של רכישת 1,000,000 מטבעות ביטקוין על פני 5 שנים, ולהחזיק אותם ל-20 שנה מינימום. צעד נוסף של ממשלת ארצות הברית, זה, שלא נרחיב עליו עכשיו, זה על סטייבל קוין, זה להצמיח את תעשיית המטבע הדיגיטלי צמוד הדולר, שהיא תעשייה שהולכת גם כן להצמיח את ביטקוין כתוצאה. והייתה לי עוד נקודה, רגע שהיא חשובה, והפנסיות. מה הכוונה הפנסיות? טראמפ כבר הוציא צו נשיאותי לפני יותר מחצי שנה, שמגדיר לפנסיות חובה ליצור מסלולים של השקעה בביטקוין ובקריפטו. אוקיי? אז תחשוב שאנחנו מפקידים לפנסיה אחת לחודש, בארצות הברית זה כל שבועיים, וזה מה שנקרא passive flows. passive flows זה הזרמים הפסיביים של ההכנסות הפסיביות. למה זה פסיבי? כי כשאתה מפקיד לפנסיה למסלול מחכה S&P, מנהל ההשקעות שלך לא צריך להיות מתוחכם, הוא לוקח את הכסף שלך וקונה איתו S&P, ישר. לא מעניין אותו אם יש ולואציה, לא מעניין אותו אם זה בועה או לא בועה, או זה בשורט, זה בלא, לא אכפת לו. הוא פשוט קונה, זה המנדט שלו, זה מה שהרגולטור מחייב אותו. עכשיו קמים מסלולי השקעה לביטקוין. אז אנשים הולכים להתחיל להפקיד לפנסיה שלהם, איפשהו בין ה-5% ל-10% ל-20% מהפנסיה, הולך להיות כסף פסיבי, עקבי, שנכנס כל שבועיים או כל חודש לקנות ביטקוין. כשאתה מסתכל על מה שציינתי על ממשלת ארצות הברית, כשאתה מסתכל על מה שציינתי על הפנסיות, לא רק בארצות הברית, אלא בכל העולם, כולל בישראל זה יקרה גם כן. אתה מחבר את זה עם ההון הקיים למיליונרים, למיליארדרים שירצו לקנות ביטקוין בעצמם, הולך להיות פה בעיניי גידול מאוד מאוד משמעותי במחיר הביטקוין, כשההבנה של הדברים שציינתי פה היום תיפול ליותר ויותר אנשים, ובגלל זה אני מאוד משתדל להגיע לכל במה שמתאפשר לי, ועושה את כל המאמצים כדי להפיץ את הבשורה לנו הישראלים, שנבין את זה להון האישי שלנו כמשקי בית, שנבין את זה כמדינה, שנבין את זה כתעשייה, שיש פה גם תעשייה, יש יותר מ-200 חברות שעובדות בישראל, ומפתחות מוצרים, שירותים, פיתוחים טכנולוגיים בתחום שלנו, ובעצם צריך להצמיח. אוקיי, אז אתה נגעת בעצם בהכנסה פסיבית, אני ממש אשמח שתרחיב בדבר הזה ברמה האינדיבידואלית לכל אדם. יש, מקודם נתת השערה על ההכנסה שלי, אני בעצם בעל עסק, אז אני בטווח יותר גבוה, אבל החלק של הכנסה פסיבית זה גם משהו שמאוד מאוד אנשים חולמים עליו, זה משהו שכולם רוצים שיהיה. אני גיליתי בחיים שלי זה לא בינארי, אנשים מצפים למשהו שהוא כאילו חד משמעי, אני ככה, וזה יותר שאלה של כמה זה פסיבי למול אקטיבי. אז אם אתה יכול להרחיב מה אפשר לעשות בנידון, וגם מה דעתך בכללי על השקעה בעסק, ליצור עסק, האם זה חכם פחות או יותר מביטקוין ודברים כאלה? אז אני אתחיל בהתעסקות במילה הכנסה פסיבית, בביטוי הזה. אני חושב שרוב המוחלט של הציבור צריך למחוק אותו מהלקסיקון שלו, לעתיד הנראה לעין. וצריך להפסיק לחלום בהקיץ. כי מה זה הכנסה פסיבית? זה אומר שאתה מושך היום משהו אליך, שגם משרת אותך ברמה יומיומית להוצאות השוטפות שלך. זה הפרספקטיבה שלי כלפי הכנסה פסיבית. בין אם היא מגיעה מעסק דיגיטלי שיצרתי, ואני לא צריך לשווק אותו יותר מדי, והיא פשוט מגיעה, בין אם היא מגיעה מההשקעות שלי. הרעיון הוא לקבל את הכסף כהכנסה היום, כדי להשתמש בו. ואני פחות מאמין בזה, כי אני חושב שאם קיבלת כסף היום שהוא מיותר במרכאות, אל תשתמש בו, תשקיע אותו, ותעשה ממנו יותר כסף. ולכן אנשים צריכים לצאת בעיניי מהמיינדסט הזה של אני רוצה להגיע להכנסה פסיבית, אלא אם כן, אתם או עשיתם כבר קופה, יש לכם הון, ואז לכו תתייעצו עם גורם מקצוע שילווה אתכם יד ביד בתהליך כזה. תשלמו, תשתמשו בכסף שלכם לטובת זה. רוב מי שחולם על זה זה מי שאין לו עדיין. בדיוק, ומי שחולם זה מי שאין לו. ולכן אני אומר, תפסיקו לחלום. תתחילו לפעול צעד אחר צעד. מה אתם לומדים היום שהוא לא לראות את הפח הגדול או את התוכניות ריאליטי שנועדו לטמטם אתכם? מה אתם עושים אקטיבית מחר כדי להכניס לעצמכם עוד איזה שקל מבייביסיטר, עוד איזשהו רעיון עם AI שאתם יכולים לעשות עם חבר ולנסות למכור אותו בשביל $500 בחודש. אולי תעשו מוצר $1 לחודש, כי היום אפשר בקלות ליצור מוצרים. תשקיעו בעצמכם ותשקיעו בהשקעות ארוכות טווח.
תתחילו להרחיב את מה שנקרא time horizon, אופק הראייה. יש לזה תיאוריות שלמות בעולם של הכלכלה, שכל התיאוריות האלה נזרקו לפח, בעידן האינסטנט שבו אנחנו חיים. אני רוצה את הכל עכשיו, אני רוצה להתאשר מהר, אני רוצה לקבל את החיזוק של הדופמין מהאינסטגרם עכשיו, אני רוצה לדעת מה קרה בפח הגדול, בסצנה ההיא של ההוא וההוא. כל הדברים האלה הם רעש, תחברו את החדשות, תחברו את הריאליטי, תלמדו בזמן הפנוי שלכם, תשקיעו בילדים שלכם בזמן הפנוי שלכם, תשקיעו בעצמכם, והערך שאתם תקבלו הוא פי 1000 יותר גדול מההכנסה הפסיבית. ההכנסה הפסיבית תגיע כשיש עם מה לעבוד כדי לייצר אותה, שזה כמו שציינתי קודם לכן, סכום התחלתי שהופך את זה לישים, זאת אומרת, עם 1,000,000 שקל בחודש, ואתה עושה את ה-5% במניות דיבידנדים, עם 1,000,000 שקל תיק השקעה, סליחה, ואתה עושה 5% בשנה דיבידנדים, אתה רואה עוד 50,000 שקל בשנה, רק מהדיבידנדים, ואז אתה מסתמך על עליית הערך של המניות האלה שאתה מחזיק, כדי שישלמו לך את זה. זאת אסטרטגיה שמתאימה למי שכבר יש 1,000,000 שקל להשקיע, ושהוא גם כן מתעדף הוצאות היום על פני להשקיע עוד. אתה מתעדף להשקיע עוד, אז קח את הדיבידנדים האלה, תקנה איתם עוד מהמניה, תשקיע בעוד. כן. אתה מבין את הכוונה שלי? לגמרי. אז זה המיינדסט. כן, אז גם עניין של, שאלתי את זה בהקשר גם של עסק, איך אתה בעצם, מה דעתך, אתה הרי בעלים גם של, נכון. יש לך קהילה גדולה, עם בעצם חברה מאחוריה. יש לי היום גם גוף מדיה ותקשורת, גם מכללה, גם מעסיק אחרים, יש לי לדעתי כבר 12 או 13 עובדים. אני חושב שלהקים עסק זה לא לכל אחד, וזה לא כי אני לא חושב שכולם צריכים, אלא שפשוט זה לא לכל אחד, וזה לא לכל אחד במצב הנתון שבו הוא נמצא היום. להקים עסק זה אחריות, זה מחויבות, זה במובן מסוים התאבדות על זה, כדי לגרום לזה להצליח. אתה לא מקים עסק כדי להיות בינוני. אתה רוצה להקים עסק כדי להיות טוב, וכדי לעשות אותו בצורה טובה. כן, לא להחליף את זה בעבודה סתם יקרה. ולכן רצוי לרכוש כלים מעשיים שמסייעים לך לעשות את הדברים בצורה טובה, כמה שיותר. אני גדלתי לתוך העסק שלי, אני התחלתי מכלום, עם שותף. השותף היה אמור להיות הזוויות העסקיות, השיווקיות, כל הדברים האלה. אני מביא את הידע, אוקיי? אז הייתה פה סינרגיה שלקחה את חוסר הניסיון המקצועי שלי כבעל עסק, הצליבה אותה עם בעל עסק קיים, מנוסה, עם כמה חברות וכו', וזה היה המקפצה שלי. זה לא מנע ממני לעשות 1,000,000 טעויות, שבעקבות הטעויות האלה הרבה מאוד עסקים היו נסגרים. אני החזקתי בשיניים בתקופות מאוד מאוד קשות, מתוך האמונה שלי בעתיד התעשייה, והידיעה שאני אקצור את הפירות בבוא העת, אבל עם ספיגה של חודשים שלמים, לא למשוך משכורת וכו' וכו' וכו'. זאת הייתה דבקות במטרה. והדבקות הזאת הגיעה, לשמחתי אצלי, סוג של אינסטינקטיבית. לא עשיתי איזשהו קורס לאיך להיות בעל עסק. הקפתי את עצמי במנטורים, בין אם זה אבא שלי, בין אם זה אנשים מהתעשייה או אנשים מחוץ לתעשייה, שאנחנו מציפים ערך הדדי אחד לשני וממש נפגשים כדי להבין. זה מה שאתה צריך לעשות עכשיו, זה מה שאני חושב. אבא שלי, אתה יודע, מלווה עסקי. אבא שלך? לא, לא, אבא שלי היה בתחילת הדרך, היום יש לי מישהו שאני משלם לו כסף. כן, כן, יש לי מישהו שאני משלם לו כסף, שמלווה אותי, יועץ. אז בגלל זה אני אומר, עסק צריך להגיע כשאתה בשל. אם אתה סתם מאלתר אותו, בלי לדעת מה אתה עושה, אז אתה יכול לגרום לעצמך רק ליותר בעיות, אתה תגרום לעצמך להקים עסק בלי מחקר שוק, ואז תוציא עליו כסף, תשקיע בו זמן, רק כדי לגלות שהמתחרה שלך שם אותך בכיס הקטן, כי לא הקדשת לזה תשומת לב בכלל, לא ידעת שצריך. אז זאת הפרספקטיבה שלי, ואם אנשים כן מוכנים לעשות את האקסטרה סטפ, של לחבות את החדשות ואת הריאליטי, ולהשקיע בעצמם יותר, אז אין בעיה. תתחילו להקשיב לפודקאסטים, תתחילו לעשות קורסים חינמים, יש כל כך הרבה ידע בחינם, כמו הפודקאסט הזה, שאנשים טובים מספקים לאחרים, יש מספיק עם מה לעבוד כדי לגרום לזה לקרות בהמשך. לגמרי, אז להחזיר אותנו לעניין ההכנסה הפסיבית, אני לא חושב שזו הדרך המהירה לאיזושהי הכנסה טובה, שאנשים יכולים להקים משהו שיעשה להם את הכמה אלפי שקלים, וזה לא שם. אני חושב שזה סיפור אינסטגרמי יפה, שלא תואם לא את תפיסה, את ההשקפת עולם של רוב האנשים היום, ולא את המציאות הכלכלית.
בשביל להקים עסק צריך לקחת סיכונים. אם יש לך 2 ילדים והוצאות שלך שחונקות אותך, אתה לא במקום עכשיו של לקחת את הסיכון הזה. המחיר של טעות הוא מחיר גבוה מדי. ואוקיי, ובנוגע באמת להכנסה פסיבית, אתה נגעת במרכיב של הנזילות, היא הדבר העיקרי. זאת אומרת, כמה כסף אתה יכול לעבוד איתו בסופו של דבר, ואם יש לך הכנסה פסיבית, אתה לוקח אותה לעצמך, אז זה בעצם עשית בזה טעות בעצם הקונספציה. כי אתה מסתכל כל הזמן על העכשיו. ואני אומר, תפסיק להסתכל על עכשיו. תסתכל על מחר, תסתכל על עוד שבוע, תסתכל על עוד 5 שנים, על עוד עשור. וכשאתה מתחיל לשנות את מסגרות הזמן שלך ולהסתכל בעשורים במקום בימים, אתה מקבל החלטות בטווח זמן הקצר, שלא משרתות אני לא בהכרח אראה את הרווח שבוע הבא. אני אראה את הרווח עוד 5 שנים, עוד עשור. וזה מה שאני עשיתי עם העסק שלי. כן. בסוף אני ב3 השנים הראשונות של העסק, לא הכנסתי ממנו שקל. מה אתה אומר? שקל. שילבתי משרה בו זמנית, עבדתי עם החברות הכי גדולות בעולם בתחום הקריפטו, עשיתי שיווק ויח"צ, זה בנה אותי מאוד, זה הייתה השקעה בעצמי, שגם הכניסה לי כסף, מן הסתם, וכסף טוב, לשמחתי, אבל אפשרה לי להמשיך לתפעל את העסק בערבים ובסופי שבוע, חנוק, אין לי חיים, הכל, אבל זו הייתה השקעה שלי בעצמי. fast forward, 8 שנים מהרגע שהקמתי את העסק, לשמחתי, אני הגדול ביותר בישראל, אני מכשיר את הממשלה, את הבנקים, את משרדי עריכת דין וראיית החשבון, את חברות הבלוקצ'יין, מייעץ לרגולטורים, מייעץ לכל זווית, נמצא בכנסת, נמצא על במת הכנס הגדול בעולם, וזה כי השקעתי בעצמי, וגרמתי לדברים האלה לקרות עם המחירים הכבדים ששילמתי בדרך. מדהים, זה סיפור גם בפני עצמו, שכל אחד צריך לשמוע, לפני שהוא חושב לעשות עסק, זה רוב המקרים, זה אנשים שבאמת שנים מגיעים למצבים, כמו שאתה תיארת, של סופשים שלמים והכל. אתה בעצם באמת יושב עם החברות הגדולות, ועם הבנקים, ועם הממשלה בישראל. מה אתה רואה בנוגע לבורות שנמצאת שמה? כמה הם במשחק, כמה הם בכלל רואים את התמונה? אני אתחיל בזה שיש שיפור משמעותי, במיוחד מאז שהם לומדים אצלי, ואני אמשיך בזה שהיום יש הרבה יותר הבנה של מידת החשיבות, וזה בצורה גורפת אצל כל הרגולטורים, וגם מתחיל אצל פוליטיקאים, בואו לא נשכח שאנחנו בשנת בחירות, כן. אז הם מתחילים לגשש להבין מאיפה הם מביאים עוד קולות, וכמובן שהתעשייה גם כן רוצה להשפיע, אז ממש בשבוע הבא יש גם כנס השקת רפורמת הקריפטו של ישראל, ממש כנס קהילתי, שבו אנחנו נעלה כמה בחירי התעשייה, כדי להשיק קמפיין על השפעה על הבחירות, מהזווית של מחזיקי הקריפטו בישראל. השקל הדיגיטלי שם, בדבר הזה זה משהו שאלה מצוינת, טוב שאתה מזכיר את זה. אז זה הכיוון של הקריפטו, יש כל מיני תהליכים רגולטוריים וחוקיים שמנסים לקדם, יותר אוזן קשבת, עדיין רחוק מאיפה שזה אמור להיות וצריך להיות. שקל דיגיטלי. שקל דיגיטלי, אני אתחיל מהסוף, זה דבר שאני מתנגד לו בצורה קשה מאוד, ואני חושב שצריך לרתום את הציבור, אפרופו בחירות, לבטל את הפרויקט הזה ובהקדם האפשרי. הפרויקט הזה הוא לא כמו להחזיק מטבע קריפטו בארנק שלך, שהוא בהחזקה שלך, כמו סטייבל קוין, כמו מטבע צמוד דולר שדיברתי עליו קודם לכן. סטייבל קוין מאפשר לך להשתמש באותה טכנולוגיה של הקריפטו, אתה יכול להעביר את הכסף לכל מקום בעולם, בכל שעה ביום, תוך שניות בודדות, עלות מגוחכת וישירות ממני אליך. תחשוב על, לא יודע מה, עובדים שלי באיטליה ובצרפת, שאני משלם להם בקריפטו את המשכורת. אתה אישית באמת? אני אישית, כן. או תלמיד שלי שסיפר לי שהוא היה על חוף בקוסטה ריקה, וצילם אותו איזה צלם תמונה מדהימה בשקיעה, ולא היה עליו מזומן. אז הצלם שואל אותו, יש לך קריפטו? הוא אומר לו, כן. שילם לו ככה בדולר דיגיטלי, במרכאות, מתוך ארנק פיר טו פיר, ביני לבינך, כמו מזומן. זה מה שנקרא סטייבל קוין פרטי. מטבע דיגיטלי צמוד לכסף הממשלתי, שמונפק על ידי חברה פרטית, אבל זה מגזר פרטי. שקל דיגיטלי נכנס לקטגוריה של מטבע דיגיטלי של בנק מרכזי. הרצון והניסיון הוא יעני להחליף את המזומן, בגרסה דיגיטלית של מזומן. התחייבות ישירה של הבנק המרכזי. במהות זה שינוי ארכיטקטורי מוחלט, 180 מעלות, מאיך שכסף עובד. זה מאפשר מהרגע הראשון לתכנת לך את הכסף לרמה שאני אטען שהיא מזוויעה ובהחלט מתוכננת, גם אם לא מצוינת כיום על ידי בנק ישראל. כל הדברים שאני מציין עכשיו, בפיילוטים נבדקו כבר בהודו, בתאילנד, בברזיל ועוד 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 מאוד מקומות.
אתה תוכל לתכנת את הכסף, לשים עליו פג תוקף. קיבלת עכשיו דמי אבטלה, אז יש לך 3 חודשים לשלם אותם. אתה תוכל להגביל על איפה אתה יכול להשתמש בכסף הזה, מיקום גיאוגרפי. למשל, קיבלת את הכסף להשתמש בו רק בשכונה שלך. למה? כי לכאורה זה יצמיח את הפעילות הכלכלית בשכונה. אתה תוכל לתכנת את הכסף ברמה קיצונית מאוד, אתה תוכל ליצור מה שנקרא מדיניות מוניטרית מפרידה. אז למשל, אם אתה חי בשכונת עוני באיזושהי עיר בפריפריה, אתה תקבל לכאורה ריבית יותר אטרקטיבית בזכות זה שאתה עני, כדי לתת לך יותר כלים. זה סיפור שנשמע מאוד מאוד יפה. והעשירים הם אלה שישלמו את הריביות היותר גבוהות. אוקיי? זה בעצם המיינדסט. תחת זה, ואם אני מחבר את זה לדבר נוסף, אני לא אכנס עכשיו אם יש או אין משבר אקלים, אני אטען שאין, לא רלוונטי כרגע. גם אם יש משבר אקלים, טוענים שהדרך להילחם בו היא על ידי הפחתת פחמן. פליטות פחמן, שזה חרטה ענקית בפני עצמה, שגם אליה לא ניכנס עכשיו, אבל במהות של זה הכניסו מיסוי פחמן. מיסוי פחמן זה משהו שכבר קיים היום במדינת ישראל, שבמסגרתו, אם חברה מסוימת פולטת הרבה מזהמים במפעל שלה, או במכוניות שלה, או בוואטאבר, יש לה קרדיטים. ואם היא מצטה את הקרדיטים החודשיים, היא צריכה לשלם עוד כסף מס על זה שהיא מזהמת יותר. הדבר הזה הוא מערכת דירוג חברתית שהולכת להגיע מהתאגידים לאזרחים. הולכים, כבר היום, תחפש טיסה בגוגל, זה יראה לך כמה הטיסה מזהמת. על ידי זה שהזמנת את הטיסה, אתה מזהם ב-40 נקודות. הדבר הזה הולך להיכנס לך כתכנות בכסף, וזה כבר קורה בהודו, וזה כבר קורה במקומות אחרים. ואז מה יגידו לך? אין בעיה. הכסף שלך מתוכנת באופן כזה, שאתה מוגבל בכמה קרדיטים תוכל לצרוך בשר, כי זה מאוד מזהם, רכב, למלא דלק, אז תעבור לחשמלי, טיסות לחול, תהיה מוגבל כמה אתה יכול לנסוע, והם הולכים ליצור שוק משני. נניח ולא השתמשת בכל הקרדיטים שלך באותו חודש, תוכל למכור אותם למישהו אחר ולהרוויח מזה כסף. וכל זה בתכנות של הכסף עצמו, שנותן לבן אדם אחד או לקבוצה אחת של אנשים, שרוב האנשים לא יודעים בכלל מי הוא נגיד בנק ישראל, מי הוא סגן הנגיד, מי הם כל בעלי התפקידים, או בפוליטיקה אנחנו יודעים שלא משנה מה, אם נשחק את משחק ההגדרות לימין, שמאל וכל החרטות של התופות יפה, לא סומכים על אף אחד משני הצדדים של המתרס, אוקיי? הצד הזה לא סומך על זה, הצד הזה לא סומך על זה. אז לתת כוח כזה של יצירת כסף מאפס על ידי בנק מרכזי, זה משהו שסטלין, היטלר, היו מאושרים עד הגג, אם היה להם את היכולת לעשות דבר כזה. ולכן אני חושב שצריך להרוג את הפרויקט הזה, הוא נמצא בשלבי אפיון מתקדמים, כבר יורד לפיתוח, חלקים ממנו כבר יורדים לפיתוח. זהו, זה כבר ירד חלק ממנו לפיתוח, כן. זה שזה יורד לפיתוח לא אומר שהתקבלה החלטה בבנק ישראל להשיק אותו. זאת אומרת, צוות השקל הדיגיטלי בבנק ישראל קיבל הנחיות להכין למקרה שתתקבל ההחלטה שכן, מכל הזוויות, גם מהזוויות המשפטיות, מהזוויות הטכנולוגיות, מהזוויות של אימוץ וכו'. אז כתבתי מאמר של 33 עמודים, ועשיתי פרק 100 בפודקאסט שלי במדברים קריפטו. אני יורד לתוך המאמר הזה ואני מסביר מה זה השקל הדיגיטלי, כאילו בנק מישראל משווק אותו. ממש מסביר אותו מאפס. למה אני מתנגד לו, איך הוא הולך להיות בנוי, ובעצם קריאה לפעולה לציבור, להצטרף להתנגדות שלי לסיטואציה הזאת. אני חושב שחייבים להפעיל שם לחץ ולהרוג את הפרויקט הזה עוד לפני שהוא בכלל מושק, כדי להשאיר את הכסף שלנו במגזר הפרטי, ולא מנוהל על ידי שחקנים בודדים. מדהים. כן, טוב, ממש ממש תודה. בן, אתה איש עסוק, נחזיר אותך לעיסוקיך. ממש ממש תודה. אם אתם מרגישים שיש דברים וזה שהייתם רוצים שנדבר אולי פעם נוספת, תכתבו, אני ממש אשמח לשמוע. ממש תענוג. ממש תודה, בן. תודה רבה על הבמה. שמח מאוד.